הדלק הוא טורף קטן הקרוב ללוטרות, לחמוסים ולגיריות. דלקים פעילים בעיקר בלילה, ולמרות שהם מטפסים מעולים, הם בדרך כלל צדים על הקרקע. הדלק הוא מין בעל אזור תפוצה נרחב, הכולל חלקים נרחבים מאירופה, המזרח התיכון ומרכז אסיה. המאובנים העתיקים ביותר של המין נמצאו בישראל ובלבנון. בעבר היה המין נדיר בישראל, אך הודות לעובדה שהוא מסתגל בקלות למגוון רחב של אזורי מחיה, הוא מצליח להרחיב את אזור תפוצתו מהר יותר ממינים קרובים, וכיום הוא נפוץ יותר. הדלק לא חופר מחילות או נכנס למחילות של מינים אחרים. במקום זה, הוא מתגורר בחורי עצים טבעיים או נטושים, או בחללים שבין הסלעים. באזורים עירוניים מתגורר הדלק במבנים נטושים או בעליות גג, בעיקר בחורף. יכולת ההסתגלות של הדלק מתבטאת גם בדיאטה מגוונת לכל אורך השנה, בהתאם לזמינות האוכל. הדלק ניזום ממחרסמים קטנים, ציפורים, חרקים, ביצים, נבלות, פירות ואפילו זבל באזורים עירוניים. הם גם ידועים כמזיקים, לדוגמה כאשר הם לועסים כבלי חשמל של מנועי מכוניות. בניגוד לדלק, אשר אזור התפוצה שלו דווקא התרחב בשל יכולתו להסתגל לאזורים עירוניים וחקלאים, מינים אחרים כמו הסמור, הלוטרה וגירית הדבש דווקא נעלמים מישראל מסיבות שונות כמו הרס בתי גידול, צייד ותחרות עם כלבים וחתולים שהתפרעו. הדלק הוא טורף קטן הקרוב ללוטרות, לחמוסים ולגיריות. דלקים פעילים בעיקר בלילה, ולמרות שהם מטפסים מעולים, הם בדרך כלל צדים על הקרקע. הדלק הוא מין בעל אזור תפוצה נרחב, הכולל חלקים נרחבים מאירופה, המזרח התיכון ומרכז אסיה. המאובנים העתיקים ביותר של המין נמצאו בישראל ובלבנון. בעבר היה המין נדיר בישראל, אך הודות לעובדה שהוא מסתגל בקלות למגוון רחב של אזורי מחיה, הוא מצליח להרחיב את אזור תפוצתו מהר יותר ממינים קרובים, וכיום הוא נפוץ יותר. הדלק לא חופר מחילות או נכנס למחילות של מינים אחרים. במקום זה, הוא מתגורר בחורי עצים טבעיים או נטושים, או בחללים שבין הסלעים. באזורים עירוניים מתגורר הדלק במבנים נטושים או בעליות גג, בעיקר בחורף. יכולת ההסתגלות של הדלק מתבטאת גם בדיאטה מגוונת לכל אורך השנה, בהתאם לזמינות האוכל. הדלק ניזום ממחרסמים קטנים, ציפורים, חרקים, ביצים, נבלות, פירות ואפילו זבל באזורים עירוניים. הם גם ידועים כמזיקים, לדוגמה, כאשר הם לועסים כבלי חשמל של מנועי מכוניות. בניגוד לדלק, אשר אזור התפוצה שלו דווקא התרחב בשל יכולתו להסתגל לאזורים עירוניים וחקלאיים, מינים אחרים כמו הסמור, הלוטרה וגירית הדבש דווקא נעלמים מישראל מסיבות שונות כמו הרס בתי גידול, צייד ותחרות עם כלבים וחתולים שהתפרעו.